הרב כהנה יישב בכנסת ה-11, מנדט אחד. כאשר בכנסת הזאת ישבו 20 ו-30 ו-40 ערבים ויותר על פי כללי הדמוקרטיה, מה תגידו אז? זה לא אדם שעמד בשולי השוק וצעק, היו מספיק אנשים שהכניסו אותו לכנסת. אני בעד דמוקרטיה, לכל יהודי, אבל לא לערבים. זו אמירה שחלחלה בקרב ציבור מאוד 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 גדול. רבותיי, המלך הוא עירום. תפסיקו לספר לנו פטפוטי דו-קיום. הם מפחדים, הם יודעים שלנו העתיד, להם הזקנים, עבר.